מדי יום שישי אחר הצהריים מתכנסת בביג קריית אתא חבורה של אנשים מיוחדים במינם שתחביבם הוא רכב אספנות. זהו המפגש הצפוני לרכב אספנות. מי הם ומה המיוחד בתחביב שלהם? אני בעל רכב אספנות שברולט בל אר 56 קונברטיבל, גג פתוח. אני מכונאי במקצועי, פנסיונר, ויש לי הרבה זמן להתעסק בתחביב הזה. איזה 25 שנה אני בעסקי אספנות, והמחלה הזאת לא נגמרת אצלי. המכונית שאת רואה מצולמת פה על החולצה, זו המכונית שקניתי אחרי שהשתחררתי מהצבא. אז נדבקתי בחיידק הזה של רכב אספנות, לקחת כזה אוטו ולנסות לשפץ אותו. הרכב הזה בעצם משנת 78 ברשותי. התחתנתי עם המכונית הזו, הבת שלי נולדה במכונית הזו, וגם היא התחתנה אחר כך במכונית הזו. מכונית אנגלית קלאסית, ואתם תראו היום גם השקה של מכונית כזו. כל מכונית חדשה שגמרה שיפוץ עושים לה דבר שנקרא השקה. ההשקה בעצם זה טקס של קבלת המכונית לתוך המפגש, מכונית שהייתה במצב לא משופץ, לא נסעה הרבה שנים, ומתחילה לנסוע. זו מחלה שיושבת לנו פה משאני הייתי בנפש, וחזרנו לזה לא מזמן, לפני 5-6 שנים. וזה כבר הרכב השלישי, ואני מקווה שיהיו עוד, למרות שאמא אומרת שזה האחרון, אבל... מה זה נותן לך? תחביב, כיף. דחף פנימי כזה להצליח ולעשות עוד. יש לי רכב מסוג טנדרס, שברולט, שנת 66. זה בדיוק בתאריך שאני הלכתי לצבא, הוא עלה לכביש. ואני גם בענף הזה מעל 25 שנה, אנחנו אריה, כל החבר'ה שפה, דרור, מוישה, חבר'ה מועדון החמש היינו עד היום, וגם המפגש הצפוני. לי יש מוריס, גם כן רכב קלאסי אנגלי עתיק משנת 39. הרכב ברשותי כמעט 20 שנה, אולי קצת פחות. שופץ מהיסוד, ממש ממצב של לקריית הברזל לפלדה, פשוט לא היו בו חוסרים רבים, הרבה דברים לא היו, היה רקוב, העבודה נמשכה שנים. גם העיקר של לחפש חלפים בעולם, בעיקר כי בארץ אין כלום מהשנים האלה משנות ה-30. כל עבודה אני עושה בעצמי. כמובן להרים פרויקט כזה אדיר כמו שרואים את הרכב הזה, אז תמיד נעזרים בחבר או שניים, גם כן כולנו מכאן מהקבוצה. אלה רכבים שאפשר להגיד שלא מסתובבים בין המוסכים לטיפולים. הכל נעשה בעבודת יד, עבודת צוות, אם צריך עזרה, אם צריך חלק, אם צריך לחרות משהו, חלק שאין בעולם כבר, חורטים, מכינים אותו, מייצרים אותו. הכל באמצעות חברים, והעזרה פה הדדית היא עצומה. חיים לצידי, אחד הצעירים שבחבורה, שכל עזרה היה לייצר איזשהו חלק שהוא נדיר ולא קיים כבר בעולם. אצל חיים במחסן עם המחרטות וכל הציוד, תמיד נמצא, תמיד מצליח. אני בעל רכב מוריס 8 מודל 1935. אני שיפצתי אותו בעצמי לפני 10 שנים. נותן לי תעסוקה, נותן משהו בחיים. אני בעל רכב די נדיר בישראל, קוראים לו רוש 80, בתוצרת גרמניה. יש הרבה התעניינות מצד הצעירים. המועדון פתוח לכל קהל, מחבבים אותם ומדריכים אותם. זה הרכב שלי, אוסטין A40 סמרסט, שנת 54. הרכב הזה אצלי משנת 90. אני ואחי וחברים וגיסי ומשפחה, כולם עזרו לי לשפץ אותו. קניתי אותו בטעות, ומאז התאהבתי בו. קניתי דשבו שהיה אמור ללכת לגריסה, מצאתי אותו בכרמל. הוא נשמר אצלי איזה 9 שנים עד שהוא יהיה אספנות. כשהוא הגיע ל-30 שנה נהפך להיות אספנות, ואז התחלתי לשפץ אותו. זה הובי של תרפיה. אני עדיין לא פנסיונר כמו אריה, אבל עובדים על המכוניות האלה כדי להשמיש אותם, לשפץ אותם, כדי שאפשר לנסוע וליהנות מהן.
אני שיפצתי את המוריס שלי במשך 7 שנים, וכשהגעתי לרגע להתניע אותו, התנאה הראשונית, זה מרגש, אפשר להגיד כמעט כמו שנולד לך ילד. אי אפשר לתאר את ההרגשה הזאת, באמת, במלוא הכנות מתאר את זה כך. זה שיא ההתרגשות והתענוג, זה פתאום נולד. זה עסק חברתי, אם מישהו יש לו יום הולדת, בא עם המשפחה, ילדים, נכדים, חוגגים. כמו שעושים חגיגה לאוטו חדש, ככה חוגגים כל שנה את היום הולדת של החבר. יוצאים לטיולים, לפיקניקים. יש קשר בין בעלי המכוניות עם הזוגות. בסך הכל כיף גדול, עובדה, תראי כמה אנשים פה ביום שישי מסתובבים. המפגש הזה, היות ואנחנו מאורגנים כל כך הרבה וקשורים, אז הביא גם כן לנשים להתחבר עם אנשים. מטיילים, אנחנו לפני שנה הייתי איתו באילת עם המכוניות האלה. המועדון ממש מועדון חברים, מחבבים אחד את השני, מתעזרים אחד בשני ויוצר אווירה נורא נעימה. כולם למען כולם. אנחנו עושים הרבה בשביל הקהילה. הייתי באיזה חולי סרטן בדור, היו יוצאים להם פעם בשנה שם על ילדים. אז הייתי מגיע לשם והייתי מסיע אותם, מסתובב איתם, ומעלה להם חיוך על הפנים, הם נהנים. היום הוא היום הגדול של עמרם ובנו עידו, שבו הם משיקים וחושפים את המוריס מיינור שלהם, עליה עמלו למעלה מחצי שנה. היום אנחנו, המפגש הצפוני, עצמאי כבר 3 שנים. זה פסח, חג החירות, זה בדיוק מתאים למפגש ל3 שנים. הסיפור של המוריס מיינור הוא סיפור משפחתי, גם משום שהרכב החדש מושק על ידי משפחה, עמרם ועידו בנו. זה אוטו שהיה של ההוא עם הרגל מת, בני ברמן, מכירים את השיר? ורפי גלעד ישב לו על הברית בקפה כסית עד שהוא הצליח להוציא ממנו את האוטו. השמן שם לו מזגן, המזגן לא היה מקורי. זה דבר ראשון שהורדנו מהאוטו, לשמור על המקוריות. הצבע של האוטו היה שחור. חשבנו, בטוח הוא יישאר שחור. אמיר עם הפרלמנט של יום שישי, החלטנו על הגוונים. כמו בית, אחרי ששיגעתי אותם, להגיע לאיזה גוון בתוך הגוונים של המשפחה. וזהו, את הקלה נראה עכשיו. ונתראה בהשקה הבאה. בתפילת נתן ונמל קטן שם היין אדום ונוצרה. בתפילת קטן הם ישבו שלושתם עם הצבע הוא מוקה, הכנפיים הוא מוקה, הגג הוא מוקה. ואמר הדברים אין דבר אין דבר, עוד מחר תתפעל ספינה אל הים, אל הים $1,000,000. עוד מחר. לעמרם ועידו ולאורה ולכל המשפחה הרבה מזל טוב. הרכב השלישי, עכשיו הם יכולים לנסוע בשיירה הביתה. כל יום שישי, החל משעה 4, אתם מוזמנים תמיד. תודה. אל הים הכחול עוד מחר.